נציב יום, בור כנש, בת ביוש, רפואה שלמה והחלמה מהירה מהדלקת, ושתהיה חזקה ובריאה. העיר השער, העיר השחר, חלק ו'. התשובה שמחוללת פלאים. בדורנו נתרבו הצרות והמכאובים, בעיות, קשיים עד מאוד, סבל אנושי, צער ומכאובים, שרבו כמו רבו בדורנו, במקור להם זה עוונות וחטאים. אין איסורין ולא עוון. בוודאי כל אחד חפץ ורוצה להיווכח, לדעת על מה ולמה עשה לו השם ככה. מה עליו לתקן, לשפר, להתחזק. פעמים רבות אדם חפץ לעשות תשובה שלמה, אבל לא זוכר, לא יודע מה עליו לתקן ולשפר. בוודאי אם היו מגלים לו על מה לחזור בתשובה, ובאיזה סיבה נגזר עליו סבל כל כך רב, לא היה מאושר יותר ממנו. כמו שהיה בזמן הנביאים, היו הולכים עליהם והם היו מגלים לאדם בדבר האלוהים על מה עליו לחזור בתשובה ומה עליו לתקן. ושב ורפא לו. אבל בדורנו נסתם החזון. אין איש יודע על מה נגזר עליו לסבול ולהצטער. אם זה בקושי הפרנסה, אם בצער גידול בנים, אם זה בבריאות, בקושי הזיווג, זרע חי וקיים. והנה כאשר האדם יודע מה עליו לתקן, והוא עושה תשובה על כך, פעמים, אין התשובה מתקבלת במרום גם מגודל הקטרוג שיש עליו מפני חטאיו ועוונותיו. ואם היו מבשרים לאדם ואומרים לו, תשמע, יש שעה שבה כל מי שעושה תשובה שלמה, תשובה שלמה, תשובה שלמה, מובטח לו שהתשובה תתקבל במרום לפני השם. וגם אם פרחו מזיכרונו החטאים והעוונות שבסיבתם הוא סובל, הובטח לו גם באותה שעה שיזכירו לו מן השמיים, כדי שידע מה לעשות. אם היה יודע אדם על שעה כזאת, היה רץ לעשות תשובה בשעה המיוחדת הזו. והנה הזוהר הקדוש, פרשת ויקרא דף י' ג', מגלה לנו, כל הקם בחצות לילה, ועוסק בתורה, ועושה תשובה שלמה, מובטח לו שידע ויזכור על מה עליו לחזור בתשובה. כי השם יתברך ירמוז ויזכיר לו, כי אמא הרומזת לבנה ברוך ובעדינות, מה עליו לשפר ולתקן? ומובטח לו שכל עוונותיו נמחלים ונמחקים לחלוטין, וזוכה לישועות בגשמיות וברוחניות בכל התחומים והמישורים להם הוא זקוק. זוהר הקדוש. מוסיף על כך הרב הקדוש רבי צבי הירש מזידיצ'וב, זכותו תגן עלינו אמן, בספרו סור מרע ועשה טוב, והנה אין לך מבחר העת להתבודדות, שלא יבלבלו בני האדם, כי אם בשעת חצות לעמוד ולבקש על נפשו האומללה ולחפש בשעה זו כל מה שחטא ועבר כל ימי חייו, וידבר מליבו כעבד לפני ריבו וכבן לפני אביו, מכאב לב
הכואב ודואב על עוונותיו, ויבקש מחילה וסליחה עליהם, ויבקש שהשם יעזרהו לעובדו בלבב שלם ובאמת. וזה נבחר יותר מכל התעניות והסיגופים. וזה תכלית כמעט חצות לתשובה. וכל העושה זאת זוכה, שנמחלים כל עוונותיו. והזדונות נהפכים לזכויות, וזוכה להתחדשות הנפש כמו תחיית המתים ממש. ועל ידי זה הוא ניצל מייסורים ועונשים שהיו מגיעים לו מפני חטאיו. ועל ידי זה זוכה לכל הטוב. הטעם שמעלת התשובה בחצות גבוהה וחשובה במרום, עד שנהפכים העוונות לזכויות, מסביר הרב הקדוש רבי צבי אלימלך מדינוב, זכותו תגן עלינו אמן, בספרו הצבי והצדק, שהתשובה שעושים בעת חצות הלילה נקראת תשובה מאהבה. כי כל הקם בחצות לילה זה רק מאהבת השם. כמו שכתב הזוהר הקדוש פרשת אחרי, דף ס"ח, והרי הוא מקיים בזה מצוות באהבת את אדוני אלוהיך. וכן כתב הגאון רבי חיים פלאג'י בספרו תוכחת חיים ג', ולכן כאשר הוא עושה תשובה בשעת חצות הלילה, נקראת תשובה זו בגדר תשובה מאהבה. ולכן על ידי כך כל עוונותיו נמחלים וזכויות נהפכים מהזדונות. כל העושה תשובה מאהבה, זדונות מתהפכים לו לזכויות. מי שעושה תשובה בשעה כזאת, הוא הופך להיות לאחד מעמודי העולם. כותב בעל הראשית חוכמה בשער הקדושה פרק זן, שאם אינו עושה תשובה לפני הלימוד בחצות הלילה, נאמר עליו, ולרשע אמר אלוהים, מל לך לספר חוקי. וכך כותב רבי יעקב אבו חסירה, זכותו תגן עלינו אמן, בספרו שערי תשובה, על הפסוק, מי הקדימני ואשלם, תחת כל השמיים לי הוא. הקמים בחצות לילה לעשות תשובה לפני לימודם, כדי שלא יאמרו להם בשמיים, מי ביקש זאת מידכם רמוס חצריי. אבל כשהם עושים תשובה, ואחר כך לומדים תורה, זוכים שעליהם עומד כל העולם כולו, שנאמר, הנה ברכו את אדוני, כל עבדי אדוני העומדים בבית אדוני בלילות. אל תקרא העומדים, אלא העמודים, הם העמודים שעליהם העולם קיים. לכן כל אדם הזקוק לישועה בכל תחום שהוא, העצה היא לערוך תשובה שלמה בעת חצות הלילה, לנסות להיזכר בכל חטאיו שחטא לפני קונו, לעשות תשובה שלמה מעומק הלב, ואז מובטח לו שהתשובה תתקבל לפני השם, ויזכה בוודאי לבשע מכל הצרות, שכולן באות בסיבת החטאים והעוונות. דבר זה בדוק ומנוסה, אצל הרבה אנשים שעשו זאת, קמו בלילה ועשו תשובה שלמה ועסקו בתורה כפי יכולתם, ומיד בבוקר ראו ישועות גלויות בכל התחומים והמישורים שהם זקוקים להם. לסיכום, כל הזוכה לקום בחצות הלילה ולעשות תשובה בשעה זאת זוכה. דבר ראשון, משמיים יזכירו לו את החטאים שעשה ושכח מהם, כדי שיעשה עליהם תשובה. זה על פי הזוהר הקדוש ויקרא כ"ג. ב', זוכה שתשובתו תתקבל לפני השם, על ידי עת רצון הגדול שיש בשעה הזו במרום. ג', זוכה לאהבת השם,
ועל ידי זה זוכה לעשות תשובה מאהבה שעל ידה כל עוונותיו מתהפכים לזכויות. ד. זוכה להתקרב לשם יתברך באמת ולעובדו בלבב שלם ובנפש חפצה. ה. זוכה על ידי כך שתורתו שעוסק בה אחר כך תהיה רצויה לפני השם ולא יאמר עליו מי ביקש זאת מידכם רמוס חצריי. ו. התפילה שמתפלל אל השם שיציל אותו להבא מתאוות והבלי העולם הזה מתקבלת במרום ומובטח לו שיזכה לנצל מכל חטא ועוון, יזכה להיות נקי לגמרי מכל התאוות והבלי העולם הזה. זן, זוכה שהקדוש ברוך הוא מתרצה אליו ומקבל אותו על ידי העת רצון הגדולה שיש בשעה זו במרום. אפילו אם אינו ראוי לכך מצד מעשיו וחטאיו, כי זאת עת רצון גדולה שיש במרום בשעה זו. בחטא, עושה תשובה בשעה זו, זוכה לישועות גלויות בכל התחומים והמישורים, בגשמיות וברוחניות. אז הנה, יש לנו עוד דרכים איך לעשות תשובה שלמה מאהבה ולהפוך את הזדונות לזכויות, ואיך להתקרב לבורא, ואיך לקבל ישועות, ואיך הלימוד שלנו יתעלה, ואיך נזכור את כל מה שצריך לתקן. מה אתם עוד רוצים? אני לא מבין. יש לכם את כל העצות איך לתקן את עצמכם ולצאת אחרי 120 שנה מתוקנים בנפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה, בלי גלגולים, ישר לעולם הבא. הכל יודוך והכל ישבחוך, כל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת בקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת בקורא עונג שבת. עם מקדש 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 שביעי שבת. עם מקדש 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 שביעי שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת בקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. לא לשכוח, בחצות הלילה אנחנו פה בבית המדרש בשבת קודש מתחילים את הלימוד, נכון? מי שמי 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 שמי
מי שנכנס אדר, מי שמי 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 שנכנס אדר, מי שנכנס נכנס אדר מרבי בשמחה. מי שנכנס נכנס אדר מרבים בשמחה. מי שנכנס אדר, מי שנכנס אדר נכנס אדר מרבים בשמחה. נכנס אדר מרבים בשמחה, ושמחת בימיך והיית אך שמח, ושמחת בימיך והיית אך שמח, ושמחת בימיך אך שמח, ושמחת בימיך והיית אך שמח. אשריכם, יהיה לנו שבת שלום עם כלל ישראל, אמן.